ביום כ"ב באייר תש"ח, 16 ימים לאחר הכרזת עצמאות ישראל, יצאה הפקודה להקמתו של צבא הגנה לישראל. ביום ההוא חברו יחדיו רבבות מתנדבים לצה"ל. כחודש ימים לאחר מכן הובאו אלופי הצבא בברית האמונים. למחרת היום הושבעו כל נושאי המדים בחילות צה"ל את שבועתו. מני אז, בהתגייס צעירי ישראל לדגל, נושאים הם את שבועתם, וזהו נוסח השבועה. הנני נשבע ומתחייב באין צדקי לשמור אמונים למדינת ישראל לחוקתה ולשלטונותיה המוסמכים, לקבל על עצמי ללא תנאי וללא סייג עול משמעתו של צבא הגנה לישראל, לציית לכל הפקודות וההוראות הניתנות על ידי המפקדים המוסמכים, להקדיש את חיי ואף להקריב את חיי להגנת המולדת וחירות ישראל. המסדר יעבור לדום. מסדר אדום, ומי מתשביע את המחלקה? המסדר בנוח, מאוד נוח. המסדר יעבור לדום. מסדר אדום,